ערב טוב עם ישראל. אנחנו פה כדי לשמור על מדינת ישראל ועל עוטף עזה, אבל לעתים אנחנו מתבלבלים לחשוב שהמשימה שלנו היא רק לשמור על יישובי עוטף עזה, מפני עזה. למה אנחנו מתבלבלים? כי יש עוד צד נסתר בסיפור הזה, שבשבילו צריך מבט מעמיק יותר. עזה לא נותנת לנו לשכוח שגם היא חלק מהסיפור, שהיא מתגעגעת אלינו. את הדברים האלה אמר רב סרן בניה שראל, השם ייקום דמו, שנפל בצוק איתן. הדברים לקוחים מהספר "שמיים שאין להם חוף" שכתבה יפעת ארליך. זכיתי להיות עם הנאבקים נגד הגירוש מגוש קטיף, צפון השומרון, לפני 19-20 שנה. היה ברור לנו מה שהיה ברור לכל תצפיתנית בעמדה 18 וחצי שנים לאחר מכן. היה ברור לנו מי האויב, היה ברור לנו מה רצונו של האויב, מה השאיפות שלו, אבל לא הצלחנו למנוע. היו שאמרו שלא הצלחנו אז להתנחל בלבבות של העם. אבל היום אנחנו רואים את הלבבות של העם. את הלבבות של העם הזה. באותה שבת, בשמחת תורה, 7 באוקטובר, ממש באותם רגעים טרגיים שבהם נרצחו ונשחטו ונשרפו ונאנסו אחינו ואחיותינו וכל מיני מיטות משונות שאפילו השטן לא יכול לברוא, ממש כבר באותם רגעים ובימים שאחריהם גילינו את הלבבות של העם הזה, לבבות של עוצמות נפש אדירות, עוצמות שחשבנו שהם עבדו לנו, עוצמות של ערבות הדדית, עוצמות של זהות יהודית, עוצמות של ציונות ואהבת המולדת, עוצמות אדירות. כולם היום מדברים על קונספציה שקרסה, אז בואו נדבר עד הסוף על הקונספציה שקרסה, לפחות חלק ליבתי ממנה. שורש כל הרע הוא הקונספציה של אוסלו, ובהמשך הקונספציה של התנתקות, קונספציה שבין השאר רואה את ההתיישבות כנטל מבחינה ביטחונית. ואת הקונספציה הזאת צריך לעקור מן השורש. צריך לחזור אל הציונות הישנה והטובה. ציונות שמבינה שהתיישבות היא נכס ולא נטל. ציונות שמבינה שאין לצהל שום אפשרות לשלוט לאורך זמן על מרחבים גדולים בלי נוכחות אזרחית שמחזיקה חלקים ניכרים מהשטח ושומרת על הכבישים פתוחים. אני עוד הייתי מאלה ששרתו בלבנון, ואני זוכר היטב שהדרך למוצבי העומק הייתה ידועה בסכנותיה ודרשה היערכות משמעותית. גם בתקופות הקשות והחמות ביותר ביהודה ושומרון וברצועת עזה טרם הגירוש, התנועה לא הייתה מורכבת כמו שבתקופות הכי רגועות בלבנון, בדרום לבנון. וכל זה כמובן בזכות ההתיישבות. את ציר פילדלפי שרצינו לשמור עליו, רצו לשמור עליו גם אחרי הגירוש, אבל ישראל לא הצליחה לשמור עליו אחרי עקירת גוש קטיף. וזה הפך את עזה למדינת טרור, עמוסת נשק, ולכל מה שאנחנו מתמודדים איתו עכשיו, עם השטן הנאצי הזה. בשמחת תורה גם גילינו את ברית הגורל שוב. בעיני אויבינו כולנו מתנחלים, כולם מבינים את זה. מבחינתם אין סנטימטר רבוע אחד, לא פה באשדוד, לא בחיפה, לא בראשון, לא בתל אביב, בשום מקום, לא בבארי, לא בכפר עזה, בשום מקום אין לנו זכות קיום. וזה לא משנה אם אנחנו דתיים או חילונים, לא משנה אם אנחנו ימנים או שמאלנים, לא משנה מאיזה עדה אנחנו, לא משנה איכן אנחנו גרים, אם זה בקיבוץ או בעיר, בצד הזה של הכפר, של הקו הירוק, או בצד השני. המשאלה של האויבים שלנו היא אחת, והיא השמדת הישות
היהודית הציונית בארץ ישראל. לא מעניינים אותם הוויכוחים הקטנוניים בינינו על חלוקת הארץ הקטנטונת שלנו. ואם אנחנו מבינים שהשאיפה של הרוע המוחלט היא מחיקת הנוכחות היהודית בארץ ישראל, אז אנחנו גם מבינים מה הפתרון, ואנחנו מבינים מה הדרך לנצח את הרוע הזה. דרך אחת, התיישבות יהודית בכל מרחבי ארצנו, בכל מרחבי ארצנו. ואיך אמר בניה, עזה גם היא חלק מהסיפור. גם היא מתגעגעת אלינו. החיילים, הלוחמים, הגיבורים שמניפים בגאון שוב ושוב בכל מקום שבו דורך את כף רגלם, את דגל הלאום, את דגל ישראל, הם מבטאים מכך את הקשר העמוק שלהם ושל כולנו אל רגבי אדמת עזה. אנחנו לא זרים שם. אנחנו לא זרים בארץ הזאת. זכינו, שפה חברת הכנסת לימור סון הר מלך, שגם יזמה, וזכינו לבטל את החוק הנפשע של הגירוש ושל האיסור על נוכחות יהודית בצפון השומרון. יחד עם חברים נוספים אני חתום על הצעת חוק לביטול החוק הנפשע הזה גם ברצועת עזה. נעמי שמר כתבה כבר על ארץ ישראל, והיא שייכת לו, לעם ישראל, לא כדי להחזיק בה חיל כיבוש או חיל מצב, היא שייכת כדי לבנות בה את בית חלומותיו. וכשנבטל בעזרת השם את חוק הגירוש, וזה רק שאלה של זמן, וכשילדים יהודים שוב ישחקו על אדמת גוש קטיף וברחובות עזה, ועזה כבר לא תתגעגע אלינו יותר, אז, רק אז, נדע שניצחנו. כי התיישבות היא ציונות, כי התיישבות היא ביטחון, כי התיישבות היא ניצחון. ישר כוח כאן לכל העוסקים במלאכה, חזקו ואימצו, עלו נעלה וירשנו אותה, כי יכול נוכל לה. תודה רבה.